הפרויקט שלנו הוא סייפקי. סייפקי הוא מערכת שמאתרת אם מבנים מחניים שבנויים מסלעות וחבי ניילון הם בטיחותיים. אנחנו עושים את זה בגלל שהיו לנו המון המון תלונות בתנועות נוער שלנו שהמבנים לאו דווקא תלונים בטיחותיים, וקשה מאוד לדעת אם חניכים קטנים יכולים להסתובב סביבם. על מנת להציל חיים, המערכת שלנו בנויה משני חלקים שונים. חלק ראשון הוא חלק שנועד למנהל המחנה. החלק הזה שולח נתונים אודות השטח, מיקום המבנה והמצב שהטמפרטורה ועומס החום בו. החלק השני זה סנסורים שפרוסים על המבנה, והם בעצם מעבירים מידע לענן שנשלח לאפליקציה של מנהל המחנה. הסנסורים מבקרים בזמן אמת את יציבות המבנה ושהוא עומד בתנאים שאנחנו מציבים לו. מנהל המחנה יכול לעקוב אחר מבנים באמצעות אפליקציה. לאפליקציה יש שתי דרכי תצוגה. הדרך הראשונה היא באמצעות רשימה, שבה מופיעים כל המבנים וכל הנתונים שלהם. ככה אפשר לראות בו זמנית את כל המבנים ואת הנתונים שלהם, ולראות אם הם יציבים או לא. הדרך השנייה היא באמצעות מפה. באמצעות המפה אתה יכול לראות גם את המיקומים של המבנים, על פי קורדינטות ה-GPS שלהם. כאשר אתה לוחץ על המבנים, אתה מקבל את כל הנתונים של המבנים.